כתוב שם. ומ-ו-ו אנחנו היינו נוסעים ל-ב. זאת הייתה הזה. את קיבלת, כשאת עוד היית ב... הגעת לארץ כבר, את קיבלת, בלה אמרת לי, שקיבלת כלים של ההורים שלך? זה סיפור אחר. שההורים ידעו כבר שלא יוצא ממש, כמו שסיפרתי לך, שהם היו, היו כבר כאילו על, על מזוודות לנסוע לישראל. אז שהם ראו שזה לא, זה לא יוצא, מקבלים... מגרמניה. מגרמניה. שלא מקבלים את, את הוויזה הזאת, מה שהיה צרטיפיקט, אני יודעת מה הדברים הזה. אז כמו שזה היה הרוץ כבר. כן. אז היה להם... כן, אני שומעת. היה להם הכתובת של דודה פפי. אז הם לקחו מה שהיה הרוס במשרדות או ב... אני יודעת במה זה היה הרוס. אז הם קודם שלחו את זה, איך שלא יהיה, הם אז לא ידעו לאן הם יגיעו. אז דדה פפי הייתה אז בצרפת. לקטור, איזשהו מחפש. צרפת. אני אגיד לך משהו, היא כבר כל כך לא זוכרת, שאני כבר לא יכולה לשאול אותה כל כך, או אולי דורה כן יודעת יותר. אבל לא יודעת אם זה כל כך חשוב. מה זה חשוב לך? אוקיי, צרפת. בצרפת, שהם חשבו, היה מדובר ש... שאלה שבצרפת, או היה להם איזה, הם גרו כבר שם כמה שנים. זאת אומרת שהם לא היו כל כך כמו אנחנו על... רפוג'ס, כאילו שהם כבר אז, בשנות האלה. אז הם לקחו כל הדברים האלה, מה שהיה כבר כאילו לנסיעה, ושלחו את זה לדודה פפי. ואז, אחרי זמן מה שאנחנו היינו כבר פה, דודה פפי הייתה כבר פה, ואני הייתי כבר פה, אז דודה פפי קיבלה את, ה, את הדברים האלה, והיא נתנה לי את זה, שלחה לי את זה. טוב, נו. אז מובן ש, שדברים האלה הגיעו, היה שם קצת דברי כסף, ו, והיה שם... ממש אמא שלי כבר קנתה שכאילו שהיא הולכת למקום אחר, לא להביא דברים ישנים. היא קנתה הכל מחדש, כאילו שהיא הולכת להתרתם. הבנה? כל הדברים... שמיכות, ו... היו הרבה דברים, זה לא רק כלים. לא רק כלים. הכלים... טוב, הייתי עוד, דדדילה בכלל, מה? היינו נאיבים ש... דדדינה הייתה קצת עיניים גדולות על, ה... על הכסף הזה שהגיע. אז היא תמיד שאלה, ומי מקבל את זה? ומי יקבל את זה? זה לא הכסף שלה בכלל, מה? אז... כל הדברים היפים של, של כסף, אז אני עוד, אני אמרתי לך, אידיאליסטית,
נאיבית, היום לא הייתי עושה את זה. היום אני גם הייתי קלפת, אבל אז לא. אז חשבתי מילא, אבא שלי בטח היה יותר שמח שזה, שזה עובר לבן שלו. מלי. אז כל דברי של היה המון דברי כסף ש, שיהודים משתמשים להיות... קוס קידוש. כן, קוס קידוש והצלחת הזה ואני יודעת כל הקטנות. מיני הקטנות היה לנו אז עשו הכל יותר מכסף, מקריסטל או... משהו. אבא שלי בכלל לא היה מאוד פרקטי. שאמא רצתה באיזשהו חג או יום הולדת או משהו, מקריסטל היא הייתה מאוד אוהבת את הקריסטל. אז הוא אמר לה תמיד, תשמעי, זה נשבר, אבל כסף לא נשבר, נשאר. והוא היה צודק. כשהוא היה שולח את, את הקריסטל לא היה נשאר שם. העיקר, הדודה דילה המשוגעת הזאת, לא רצתה בכלל שום דבר מזה. מה היא לקחה לה? היה לה, אני חושב שזה דבר אחד היחיד, נדמה לי שהיא ביקשה את הקורסה לפסמים. את יודעת מה זה? להבדלה. כן, רציתי להגיד. כן. יפה כזה, צעצוע. זה הדבר היחיד שאני רוצה. ואני היה לי יותר צלחה בכל זאת. חשבתי שאם כבר כל הכסף הזה, הגביעות והכל הולך אליו, אז אני בתור הבת הכי גדולה, אני אקח לי את הקנדילבו. זה מה שיש? לא מה שיש לי. מה שיש לאימא, אני חושב. אימא שלי? יש לה את הקנדלבו הזו? אימא זאת, השלי, לי גם היה, קיבלתי לחתונה. זה היה נהוג כמה... באנשים שהיה להם, אז נתנו לבת שהתחתנה. לא כל אחד קיבלה קנדילבה מחמישה, נתנו לה גם שניים מכסף. אז אני קיבלתי מחמישה. אבל זה, סחבתי את זה דווקא איתי, אבל זה נשאר, כשאני ברחתי מאורגוי אז, אז זה נשאר שם. אני לא יכולתי לקחת את זה. ומה דולד? לקחתי אפל, אז זה הכל. מה דולדינה? דולדינה קיבלה, מה היא קיבלה בסוף? טוב, כל מה שהיה בכסף. אבל הקנדילבה היא רצתה. אז בסוף, ברוך השם, דודמני כאן, הוא קנה לה אותה. דודתי. הוא מלא. כן, רונית. זה שבא לירושה או לחלק. אז זהו זה. לא פשוט. אבל זה לא אצלנו רק, זה בכל המשפחה. או באמת מה שההורים עכשיו הרבה יותר עושים, אבל אז לא היה אפשרות כזו. להשאיר צוואה, וזהו. אז אין בעיות. בטח, הכי טוב. אז רגע, אז... אז זה בקשר לדברים שאתם רוצים. בשנות ה-50 זה הגיע? כן, בערך, כן. מי... דודה פפי שלחה להיות זה מצרפת. זה, אני לא יכולה נשבע על זה. או שהיא הגיעה לארץ, היא הגיעה מצרפת לארץ. שהיא ממוז'ה, היא חזרה לצרפת. אני נסעתי ישר לישראל, והיא... בסדר. והיא... היא חזרה קודם לצרפת והיא הגיעה הרבה יותר מאוחר. היא הייתה עוד חיה שם עם בעלה, אבל
נפטר גם במחלה, היה לה סרטן, אני חושב. אז יש שאלה בצפה. אחר, אחר כך, שהוא כבר לא היה בחיים, אז היא גם החליטה לעבור לישראל. ואז, אז כמו שאני אמרתי, אני לא בטוחה אם היא הביאה את הדברים שלה, של ההורים שלי איתה, שהיא הגיעה, או היא שלחה את זה כבר מקודם. אז איך? זהו. זה בקשר לדברים, אני אומר עוד. אני מתחילה להיות עייפה. אני יודעת. אז את רוצה לגמור את זה אחר כך? לגמור את זה? נפסיק עכשיו. אני לא יכולה. נפסיק עכשיו. איזה טוב. ב-19 יולי, וכמה מילים לסיום של כל הפרויקט. בבקשה. אני אמנם לא היה לי קל לספר את כל ההרפתקאות של זמן המלחמה, אבל בסוף אני מרוצה שעשיתי את זה בשבילכם, ואני חושבת בסוף של מה שהכל עבר עליי, עלה לי עוד מזל גדול שיכולתי להציל את הילדות שלי מאירופה, להביא אותם לארץ, לגדל אותם ולהביא אותם לחופה. הם נתנו לי נכדים נהדרים ונינים חמודים מאוד, ככה שברוך השם יש לי נחת בסוף של החיים שלי. יפה. יופי. טוב, אז אני, שצילמתי את כל הסיפור הזה, חושבת שחשוב פעם אחת שאני גם מופיעה פה. נכון? בסדר גמור. ורציתי רק להגיד לסבתא שאני מאוד מודה לך, שנתת לי את הפריבילגיה לשאול אותך שאלות ולשמוע בכל הסיפור שלך. לא חשבתי שיצא כל כך הרבה שעות, אבל לא אכפת לי. אני מאוד נהניתי לעשות את זה. ולמדתי הרבה עלייך ועל החיים שלך ועל העבר שלך. עבר שלך וכמה שאת באמת גיבורה. ידעתי שאת גיבורה, אבל לא ידעתי עד כדי כך. תודה רבה בשביל הקומפלימנט. וגם... כמו שאני אמרתי, קודם, אני בסוף, אמנם הייתי קודם נגד זה, ידעתי שזה קשה, בסוף אני מרוצה שעשיתי את זה בשביל הילדים והנכדים והנינים שלי. וגם רציתי להגיד לך שאני מאוד נהניתי לשמוע על הילדות שלך, ועל ההורים, ועל הבעלים, שני הבעלים, וכל מיני סיפורים גם כן נחמדים. בתוך הסיפורים העצובים, וגם בגרמניה וגם בבלגיה ואפילו גם בארץ. וידעתי שזה לא קל בשבילך, אבל אני מאוד מכבדת אותך, אוהבת אותך שעשית את זה. תודה רבה. ואני חושבת שנתת לנו באמת מתנה יקרה מאוד. ואני לא אשכח את זה. אוקיי, הסוף. אני רק...